בהיעדר מידע של ממש על הנעשה בחזיתות, עסקו כאן כל היום והערב בהשערות דמיוניות ביותר לגבי השתתפותם של כוחות ירדניים במלחמה. יש תחנות שידור המודיעות גם על כניסתם של עוצבות סעודיות למערכה, אחרי שהגיעו לגולן בחשאי דרך ירדן. הידיעות הללו מקורן בביירות, אולם בפריז גופה פועלת חרושת תעמולה ושמועות המנוהלת בחריצות מרובה על ידי ועדת התאום של השגרירים הערבים. סוכנות הידיעות הצרפתית הפיצה היום בשמה של ועדת השגרירים הערבים הזאת את הידיעה שלפיה השתתפו בהפצצה על דמשק מטוסים אמריקניים מנווטים בידי אזרחים אמריקניים. ועדת השגרירים ולשכת הליגה הערבית בפריז פעילות מאוד גם במלחמת הנפט. דובר הליגה אמר כי לכשיסגרו הערבים את ברזי הנפט, והדבר יעשה לדבריו במהרה ובקרוב, הם יסגרו לטובה את צרפת למשל, ולא ימנעו ממנה אספקת דלק בחודשי החורף הקשים. הערב אמרו כאן כי החלטתה של ממשלת בלגיה להטיל אמברגו על משלוחי נשק למזרח התיכון, גם היא לא באה אלא כדי להבטיח לבלגיה את אספקת הדלק שלה. אבל אם הדברים הללו הם מתחום הלוחמה הפסיכולוגית, הנה ידיעה שאין להטיל ספק בביסוסה. בקהיר ובדמשק שורר כנראה מחסור חמור בתרופות ובציוד רפואי. לשכת המסחר הערבית-צרפתית פנתה היום באורח דחוף ביותר לסיטונאי תרופות ולמעבדות בבקשה לספק לה תרופות וציוד כירורגי.